אנחנו הילדים של קיץ 2005, אדוני ראש הממשלה, שאנחנו רבים מתושבי שלומית, שבאו להתיישב בחבל ארץ הזה, חלוצה. יכולה להגיד בשמי ובשם משפחתי, שבשל קרבה בחבל ארץ האהוב הזה, שאנחנו שומעים עליו כל כך רבות ב-19 שנים האחרונות, אבל במקום קשה וכואב, לא דווקא במקום חיובי והצומח שהיה שם. אני רוצה להגיד, אני קראתי את הספר של ראש הממשלה מקצה לקצה, בנשימה אחת, באמת, אבל גם קראתי שם בספר הזה, שאלתי ראש הממשלה קורא לכל שבת פרשת שבוע. וזה, אלף, זה מחזק אותי מאוד, שאנחנו יודעים שהמנהיג של עם ישראל הוא מעוגן חזק במורשת ישראל, במסורת ישראל, בתנ"ך ובנצח, אז זה מחזק אותנו, אותי באופן אישי. אני רוצה להקריא לך פסוק. שככה קפץ לי שאמרו, ראש הממשלה מגיע לגזה, והפסוק מבמדבר, פרק ל"ג: "ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תותירו מהם לסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה". אור החיים הקדוש לפני פחות מ-300 שנה אומר על זה ככה, וזה חטא בלב משפט: "לא מלבד שיחזיקו בחלק מהארץ שלא זכיתם בו, אנחנו היום נמצאים בחבל עזה. לא זאת בלבד, אלא גם חלק שזכיתם בו, אתם ישבתם בו וצרפו אתכם על חלק שאתם יושבים בו, לומר, קומו צאו ממנו". אני זוכרת ביציאה מגוש-קטיף, צומת גמא, וצומת אלפוש, ככה קראנו לה, היו עומדים שם תושבי בארי ותושבי הקיבוצים, והיו אומרים לנו, ושבו בנים מגבולם: "די לכיבוש, די לגוש, בואו תצאו, נציל אתכם". והם לא הבינו שאם אנחנו לא נהיה שם, אז היה בארי וראינו במו עינינו ובשדרות במו עינינו ובאשקלון, אם חס וחלילה לא היה לנו גיבורים וחסדי שמיים, זה לא היה מגיע לבית הארץ, וראינו כולנו. אדוני ראש הממשלה, הכתובים מדברים בעד עצמם, ומי כמו שיודע. ארץ ישראל לא תוותר לנו כמו שהיא לא ויתרה. אני מכיר את הסיפורים של מרק טווין על הארץ, שממש הכיסה 2,000 שנה לבניה, ולא נתנה את קריה. 19 שנה אנחנו בסבבים הבלתי נסבלים האלה, הסבבים, המלחמות, הטרור, מה שקורה שם, חבל עזה לא ייתן לנו מנוח, ארץ ישראל לא ייתן מנוח, עד שעם ישראל ישוב ליישב אותה ורק ככה היא תפרח. בשם הנצח ובשם ההיסטוריה ובשם התנ"ך ובשם הזכות שיש לנו, זה לא קשור לאסטרטגיה ולא לביטחון ולא לכלכלה ולא לשום דבר. אנחנו צריכים לחזור לשם, כי זה ארץ ישראל, וארץ ישראל קוראת לנו, והיא קוראת לנו בדם, והיא קוראת לנו במלחמות, והיא קוראת לנו, זה הדרך שלה לקרוא לנו. אז זה כמונחה, אבל שנתקן. תודה רבה.